שהבא שלנו מאוד מאוד מעניין, היא לא אוהבת שמתעסקים בעברה כגבר, היא מסרבת להפוך לסמל, אנחנו מדברים על הזמרת אדרת, שהיא מעדיפה להתמקד בקריירה המוזיקלית שלה, ובימים אלה היא מוציאה את אלבומה השני, האלבום נקרא קומה עשירית, אני מחזיקה אותו, בוקר טוב לך אדרת. בוקר טוב ירדן, מה שלומך? אז בואי לפני שנדבר על הדברים היותר ג'וסים, מה שנקרא. מי ספרי, כן. בואי ספרי לנו על הדיסק החדש, דיסק שני. זהו, בשעה טובה יוצא אלבום שני, אחרי שעבדתי עליו שנתיים עם מפיק מוזיקלי מאוד יקר שקוראים לו ויקטור ליברסקי. האלבום פונה לכל קהל למעשה, כמה שזה נשמע יומרני, אבל זו האמת. הפקה מאוד מושקעת. את מתעסקת בחומרים בנושא הזהות המינית? זה בא לידי ביטוי? אז זה בא לידי ביטוי כי אני כותבת ומלחינה הכל, אז מרגישים את זה, אבל אני באה יותר לכלל הפעם. אם בעבר באלבום הראשון פניתי יותר לנוער ולז'אנר של מוזיקת פופ אלקטרוני, אני יותר באה למיינסטרים, לא במילת הגנאי שלו, אלא בכיוון... מיינסטרים זה למה מילת גנאי? כל אחד שעכשיו שומע את זה אומר מיינסטרים, כולנו מיינסטרים. כולנו מיינסטרים. זה החתך הרחב של האוכלוסייה. החתך הרחב, אבל גם מילה מאוד מורכבת. כן. ואת יודעת, אני זוכה היום באמת לפרגון מאוד גדול מהתקשורת, גם לצד פרגון פחות. את כבר לא מרגישה גימיק, את כבר לא מרגישה את העובדה שהיית גבר, היא זה שמעוררת עניין והיא זה ש... ממש לא, כשפותחים את הרדיו ושומעים אותי ברשימות שידור בתחנות רדיו, אני פשוט זוכרת את עצמי כמעריצה שלך. הקהל לא יודע כמה אני רצתי אותך, ואני זוכרת כשעקבתי אחרי הקריירה שלך וראיתי כמה שצריך לבוא עם האמת ועם האמונה החזקה בעצמך כדי ללכת קדימה. אז את יודעת מה, קודם כל תודה, ובואי נחזור קצת באמת אחורה אלייך כילד מתלבט. ישב קודם כל כאן גל אוחובסקי וסיפר על היום לקבוצות תמיכה וכמה החברה באמת יותר פתוחה וכמה ילד באמת שמתלבט, יש לו כתובת. כשאת היית ילד שהתלבט בזהות המינית שלו, מה עושים עם הדבר הזה? פשוט ניצלתי את העובדה, ידעתי שזה יהיה זמני. מדברת עם ילד בבית דתי. דתי מאוד, כן. ופשוט לקראת סוף השירות הצבאי שלי, דווקא זה בא מהצד... מתי מתחיל הגיהנום? אתם יודעת את עצמי שהוא גיהנום. הגיהנום היה במילות גנאי שבאו בבית ספר. אם הייתי בנבחרת הבנים וזכיתי במקום שני וקיבלתי מדליית כסף, אז למחרת בכניסה לבית ספר רשמו אותי ברשימה של הבנות. אז דברים כאלה שאני לא לוקחת את זה היום, אז זה היה כגרוף לבטן. ולא הייתה היום כזו קבוצה תמיכה, היית פונה אליה, שזה היה עוזר? לא, אני, תראי, אני חיה ממש חיים פשוטים ורגילים. בדיעבד. בעבר, אני, בסופו של דבר... זה חשוב מאוד. אני חושבת שמה שגל אמר מקודם זה, אין ספק שהאנשים, אנשי ציבור שכן יצאים מהארון, נותנים איזה עוגן לנוער שרוצה להתבטא בדרך נכונה ולא דרך שהיא אפלה. איך הבית קיבל את זה, ההורים? את רואה אותי היום, יקירתי, את רואה אותי היום בזכות המשפחה, שהם קודש הקודשים שלי. תדעו בבית שבלעדיהם לא הייתי מגיעה למה שהגעתי. אני חיה את החלום שלי בזכות המשפחה הזו. שזה כל כך נדיר. זה נדיר. מילא ילד הומוסקסואל, אבל ילד שהופך את מינו, זה בכלל, אני מבינה, טלטלה, או בבית דתי. בבית דתי, ויש לי משפחה יקרה מאוד, שהם גם התערבו בכל שלב בהפקה, בכל שיר שהוקלט, ו... וזהו, זה כיף גדול, עם זה אני יכולה לבוא... עד כמה הלכת רחוק עם הרצון הזה שלך לשנות מין? את עברת ניתוח לשינוי מין? כן, עברתי את כל הדרך, וזה היה דרך... זו את מרגישה אישה שלמה לחלוטין. כל העברך הגברי, פשוט מאחורך מכל הבחינות. זה לא רק זה, גם אני לא מתעסקת בזה. זה חשוב לציין שאם לא הייתי מתפרסמת כזמרת, בחיים היומיומיים אני בכלל לא מתעסקת בזה. אני חיה ממש חיים רגילים ואנשים מסביבי לא... בני זוג, זאת אומרת. לא, זה דבר בעייתי. למה את מחרקת? אנחנו לא נדבר. זה דבר שהוא נראה לי כאילו בעייתי. בעיקרון, בעיקרון. בעיקרון זה כל עניין של סטריאוטיפ, אבל אני לא חיה את הסטריאוטיפ. אני חיה ממש בכל הכבוד לחברה הישראלית שלנו, אנחנו חברה פלורליסטית ומתיינית. אני גם חושבת שמרבים אולי לחוות בה מבחינה הזאת, אני חושבת שיש כאן פתיחות מאוד מאוד גדולה. דנה אינטרנשיונל מהווה פורצת דרך, דוגמה בשבילך, שאיפה להידמות לה. דנה היא זמרת ישראלית שפורצת, בהחלט, היא פורצת דרך. וקיבלה את כל הלגיטימציה, כולל של הממסד, ששלח אותה לאירוויזיון, לייצג מדינה שלמה. אכן כן, אני חושבת שמעבר לסטטוס שלה, היא גם מייצגת משהו כפריצת דרך מבחינת השוק הבינלאומי.
כי היא פרצה סך הכל, הגיעה לי. ובגדול. אבל אני לא רואה אותה כמדי לחיקוי, אני יודעת שאנחנו מאוד מפרגנות אחת לשנייה, וזה ימשיך כך. אז זה הרגע לקחת את המיקרופון ולדרת, ולשאיר לנו את דואה. דואה, שיר מתוך האלבום החדש שלי. הבמה שלך. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה.